1605, נובמבר החמישי, למלך ג'יימס היה מזל ביותו חי ובריא. הרומאים הקתולים לא אהבו את עסקיו, וכך החל תכנון לפגוע ברגשותיו. אבק שרפה הוא שם במרתף הפרלמנט, 30 חביות והבניין התמוטט. רצו לפוצץ את ג'יימס והפרלמנט גם, מנהיג החבורה היה ודאי משועמם. גוידו פאוקס היה אחראי על הכל, אך רגע לפני הוא נכשל בגדול. חבר עם מצפון הזהיר חבר אחר, ולפני שפאוקס הבין זאת, העניין הסתדר. Stop.